האמת שאני בכלל משנות ה-90, לפני שהיו פלאפונים, לפני הרבה הרבה שנים, לפני שהרימו את הטונים, כששלטי פרסומת היו פחות מסכים ויותר קרטונים, כשהיו מושגים אחרים לאושר ולעוני, ולאט תהי כמוני, כשגם עם אלף הבדלים אתה לא ראית שוני, שאבא לא ידע שכל ילדה צריכה סוס פוני, כשמכל הילדות לקחת את רוני, אל תלכי והיא הלכה, אתה לא הגבר הראשון שבכה, שהחיים באו לו בהפוכה, שעשה מהצרות שלו תערוכה, שלוקח את השדים שלו תהלוכה, ואנשים מגיבים חככה חככה, מים נבונים ויודעים את התורה, הלכנו יותר מדי בשביל שנחזור בחזרה, אפילו אמא אמרה שאסור לנביא להקשיב לאף אחד מהקולות שמסביב, רק לכולם, לכל אחד, כל העולם, אסור להקשיב לאף אחד מהקולות שמסביב, רק לכל העולם. האמת שאני בכלל משנות ה-90, לפני שהיו פלאפונים, לפני הרבה הרבה שנים, לפני שהרימו את הטונים, כששלטי פרסומת היו פחות מסכים ויותר קרטונים, כשהיו מושגים אחרים לאושר ולעוני, ולאט תהי כמוני, כשגם עם אלף הבדלים אתה לא ראית שוני, כשאבא לא ידע שכל ילדה צריכה סוס פוני, כשמכל הילדות לקחת את רוני, אל תלכי והיא הלכה, אתה לא הגבר הראשון שבכה, שהחיים באו לו בהפוכה, שעשה מהצרות שלו תערוכה, שלוקח את השדים שלו תהלוכה, ואנשים מגיבים חככה חככה, מים נבונים ויודעים את התורה, הלכנו יותר מדי בשביל שנחזור בחזרה, אפילו אמא אמרה שאסור לנביא להקשיב לאף אחד מהקולות שמסביב, רק לכולם, לכל אחד, כל העולם.